דיברנו על השורש הצער, עין צדיק רש, שורש חשוב מאוד בלשון הקודש. אחד משבע דוגמאות שכל הצירופים, כל ששת הצירופים שלו הם בעצמם שורשים בלשון הקודש. שכל אחד יחשב את כל ששת הצירופים של הצער, כל אחד הוא שורש. יש שבע דוגמאות כאלה בלשון הקודש, בלשון המקרא. אם מסדרים אותם לפי חוכמת הציבור שאין לנו מקום להעריך בזה, אני חושב שהשורש הצער הוא בגבולה. הצעיר, שאמרנו קודם, שהתרגום מחליף הצער בצעיר, שזה גם כן צער, ושיבח מצער, בעולם יעבוד צעיר. הרבים כאן בסוף סופם לעבוד את הצעירים, אלא שגם כן סופרים קצת צער בעניין יישוב ארץ ישראל והפרטת תורת ארץ ישראל, תורת משיח. ושיתך מצער רעך, ויתך יזכה מאוד, כל אחד ירוא על מקומו ושלום מאבק. כמו שרעשו הזה שמתחלש, מצטרף בשישה צירופים שונים, שורש שכם, שורש קשור לכם אל החודש, יוסף הצדיק. שלומדים שורשים מתפוננים בפעם הראשונה שהשורש מופיע בענף, הכל הולך אחר הפתיחה, ואתה הרי שגוף האזירות, והנה הפעם הראשונה שיש עצירה, שמישהו נעצר, וכל העצורים צריכים להזדהות עם הנעצר הראשון. זה לא יוסף, זה האמא שלנו, שלנו. האמא הראשונה, הנה נא הצהרה היא השם מבדת. כמו הדבר שדיברנו קודם, שגורמה היא גורמת לידה. ומי שלא יולד הוא במעצר, שזה מעצור בנפש. זו הפעם הראשונה שיש הצהר בהצהרה, כמו שאמרנו הרגע, הפתיחה הזו מה שקורה זה הראש, וכל שאר המקרים של השורש הזה. הנה הצרה אני השם מולדת. אחר כך אותה שרה הנינו. כתוב בהמשך הפעם השנייה, כי הצור הצר להשם בעד כל רחם לבית אבימלך, על דבר שרה אשת אברהם. זו הפעם השנייה שיש עצירה. מה המילה שכתוב לפני הפסוק הזה? וילדו, אחרי שאברהם התפלל, והאלוקים השם לבית אבימלך ואת אשתו ואבותיו, וילדו, והתורה מסכמת ואומרת כי הצור הצר, אפילו כפור,
before the fall you say, Asor Atzar Hashem Ba'ad Kor Lechem, in Bet Avimelech, Mimahase Solam. And the Resha Ha, Mishne Tzar, Lua Karta Kirito Kort Atzor Ad Mishne Tzar. דווקא הסורה שהיא הצורה הראשונה זכר כך יוצרת מי שהיא רוצה כי הצור היא לא סתם נוצרת הצור עצר השם בעד כל רחם בבית אבימן כבר הסורה היא גם לא מפסיקה התורה לעצמה היא אומרת שהתור שלי זה שאני אשת אברהם גם דיון חשוב בפסוק, מצורים לכתוב אשת אברהם. נדגש, ככה הסורה מפסיקה את התואר שלה, היא בעלת כוח, אדיר. בזכות מה? בזכות התאיסוברת. השם אומר כל השאת אומרת, את הסרה שמה וכולה, תרש את העמה הזאת, ואתנת כאילו יירש בין העמה הזאת, עם בני נרצר. שאברהם נופל לסרה. ושרה היא אשת חיה לתת את בעלה, ושרה ביעזבה אומרת שאני אשת אברהם, העברי. בכל עולם מעבר אחד ואברהם עם שרה מעבר השני. ושמה כל הזמן מושכים עליהם נשמות מהצד השני, שאברהם מגייר את האנשים ושרה מגיירת את האנשים. זה כבר מזכיר אחד מהסיפורים שבעזרת השם בהמשך מספר סיפורים על הרב המגיד ועל ההיגולה אמרנו שהיום הזה זה היגולה וגולה ביחד שזה משהו ייחודי של חג החסידות, חג החגים של החסידות גם לפני כן בחודש כסלו היה יום היגולה ויום גולה הסיפור של אותו אחד אותו בעצם כל האמצעי שבתי כיסב היומולת גם יום הולדת וביד בינות כיסב הכולה זה כבר הכי שני ילדים לכל דבר יש משהו מיוחד כיסב חסידים שמקשרים לזבורות לגבולה כמו שאמרנו קודם בין חתונים לבין איתה הרב יולדת יחתיו. מתחתנים ויולדים בלי שום מעצורים. צריך להוריד את המעצורים מהנפש. כל המעצורים זה מעצורים לא ללדת. הנה מעצרני השם מלדת. המילה הזאת מלדת בגרמת ידעת. יוחדת לבדת. זאת תחתית הכוונה זו הגאולה, שעכשיו לומדת. עוד בן, ועוד בן, ועוד בת. וכל המעשים הטובים זה בנים ובנות. כל הזמן הוא נרעד ללדת. בין הכל הריפים של כהלת, הכל הוא להתחה הפתיחה עד ללדת. אצל יהודים הכל זה עד ללדת. ועת הלדת זו גאולה. כל הזמן עת הלדת וכל הזמן גאולה. אמרנו שזה מזכיר סיפור, סיפור של המגיד. המגיד פעם אחת אמר שאני יכול למשוך אליי את הדאום מביאו. כמישך בנית מיכל, כמו אחד שהוא משך את הסערה מתוך המחלה. כך אני יכול למשוך אליי את הדאום. אבל אמרו לי, אבל הדבר בא ואמר לי שאם אני אעשה את זה, אז אני אעשה את כל הרמה סיבו.
خوف الخطر من الصيد. أخيرا من النبي الرسول رحمه الله بن شاء الله أعطوه أصدقه من الشيخ أقول شيئين يمكن شرف إذا خطرك إذا أقول شخائية شعني حسد كل من خسيدي ما بابده أكبر ما شتير يلقوني يا شيخ خسيدي شيخ خسيدين الصرافين يا خليل خسيدين أمينتين إذا بشم طريبة وفن معجل مع دور شلو دور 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 شاب שעדיין החסידות בחיתולים יחסית בהתברכות. אז אוי ואבוי באותו דור אם פתאום החסידות צריך לדרדר לכלול את כולם בשטחיות, כלומר שתהפוך להיות תנועה שטחית ולא תנועה בעומק, אם כי שגם אז המטרה זה לכלול את כל עם ישראל. אבל מי הפנים אל החוץ, צריך להתפשט, החוץ הוא מנת החוץ. וזה כבר אותו סיפור אחד. הסיפור שדומה לאברהם אבינו, מה שאמרנו קודם, אברהם ושרה, שאברהם מגייר את, את האנשים, שרה את האנשים, אבל הוא מעבר אחד לעברי, הוא מעבר אחד לכל עולם כולו מעבר השני. אז כל הזמן מושכים לעבר שלנו, אחד אחד, לא בהמונים, אחד אחד. אז כך גם אצלנו, בראשית הדרך מקייבים, כלומר שמושכים עדיותינו, אחד בכל אחד, אחד בכל אחד. עד שכל פרוטה הוא פרוטה, מה זה כל פרוטה? פרוטה כל פרט. כל יהודי פרטי שנמשך אלינו, כל פרט ופרט מצטרפת לחשבון גדול. כל פרוטה ופרוטה. ומשיח יבוא כאשר תכלה פרוטה מן הכיס, תכלה פרוטה מן הכיס. ששאף פרט לא יישאר בתוך הכיס, בתוך הכיסוי של הילם והסתר הרכות, הילם והסתר האמת. באמת השם מעולה. זה דרך למשוך פרט אחר פרט לעבר שלנו. בינתיים אנחנו העם מצער. לכן יש גם מעצרים. אבל זה בגלל שיש מעצורים. צריך לשבור את המעצורים. צריך לצאת לנוח. ואז באמת, עוד מעט זה לא יהיה אכפת לנו שכולם יוצאים. לא רק שזה לא יהיה אכפת, זה יהיה תחתית הכוונה שכולם יוצאים. עדיין לפעמים. אפשר לומר שכבר בדור של ארטר דבי זה כבר לא היה אכפת. רק שזה לא הלך לו, זה גם. לפני כמה ימים למדנו את תחילת פרק י"ט ידיעים, השמיים זרים כל קר, מעזי עליו מגיד הרקיע. אז כאן רמז לרמה ועל הגידולה של היום, גידולה רבה של היום. איזשהו בחינת רקיע. אז אם מעשה ידיו מגיע הרקיע, אז כנראה שהשמיים מצפים כל גר, זה אבא שם. או שהסברנו מה ההבדל בין השמיים מצפים כל גר ומעשה ידיו מגיע הרקיע. השמיים ורקיע זה הולך ביחד, בכל אופן יש הבדל, יש מסכמים את זה. גם בין כבוד קר, אבל השם טוב מספר
בוקר. מעשי אדם, יש כמה פירושים על מעשי אדם, פירוש זה שבח, המטר, פירוש אחד בחזר, פירוש זה הכוכבים, זה פשוט בשמיים. או שזה הצליקים, שבחי צליקים. זה מאוד מתאים לתור של המד, כל החברה הקדיש, מעשי ידיו שלנו. התלמידים הקדישים. אז אם הפסוק הראשון מהשמיים מספרים פוקר, מעשי ידיו מגיד על הכי ידיו, השם כל המד, אם נסכנת שממשיכה, יום יום, אולי זה הרבה לגלל מתרבבת, יום יום יביע עומר, ולילה ללילה יעת מחווה דעת, אולי זה עוד שני דורות. זה מוצא לגלל מהרש. אחר כך אין עומר, אין עומר, אולי זה הרשם, ואין דברים, בחינת אין זה דברים, אולי זה... זה כבר הרבי הקודם, ומי נשמע כולה, אולי זה צריך לפרש, מה זה הרבי? אז מה אנחנו עכשיו? אנחנו עכשיו להמשך, אחרי כל זה. והפרקוס, אתה ושאלו בידי עשור, מבחינת משיח, בכל הארץ יצא קו. הקו ש... וזה אומר שכוון והקטעת, כאן עכשיו אני מדבר על סיפור דברים והאגדה, מגיד, עומר, דברים, כל, הכל היה יוצא מהפה. ואחר כך בכל הארץ יצא כוון, משום מה אבנס אומר שכוון זה דברים כבכלל. הכותים הרי שם, סיפור דברים. מה התכלית של הקו? זה להפיץ את הקו. יש אש על הקו. זו השיטה שלנו. השיטה שלנו זה הקו. זו השיטה שלנו זה שלהם. קוון. וזה כבר מגיע לכל הארץ. יצא כבר. ובקצי דבר מילה. זה כבר חוזר במילים. ועד השמש שם אוהל בהם, בהם בתוך השמיים, בתוך כל הרבים, בתוך כל הצדיקים בהם, השמש, או שזה המשיח, או שזה שמש הבית. מה זה אוהל? פרשים את זה שזה עתיק על דרי השמש, שמש שמכן את הבית, עבר כאן. השמש שמגן על האלוקים שם בהם, בתוך השמיים, בתוך הרקיר, בתוך כל משנה מקום, בתוך כל הרבים, כל הרופאים שציינים. אז טוב זה הרהור, על פי המילה מגיד. זה רמז הרב המגיד. עד כאן דיברנו מהשורש עצר, עין צדיק ריש. עכשיו נתחיל לדבר על השורש נגד. להגיד מה השורש של הקודש של ההגיד. שורש זה נגד. מולמית היא מולמית. והשורש נגד יש שלושה עניינים. יש להגיד. השורש הזה מוכר פתנך. להגדה. יש גם כן הרבה דברים נגד שביתי השם נגדי תמיד, ועתי נגדי תמיד. שני הכלידים של בוקר וערב. תמיד של בוקר של שחרית שביתי השם נגדי תמיד. תמיד של ערבית וחטאתי נגדי תמיד.
כאן כן טוב לב משתי תמיד, שהאור החיים, הרמות, ידעו שיש קשר הדוק בין הרמות ובין הרמות, בסיפור המפורסם של הקורס של פסח, שגם אולי מספר את זה בקיצור. פעם אחת, הרבי ביקש מהרמות משתי מלוכח שיזמין אותו לדעת הסיפור. המגיד היה עמיד מרות, גם שהרבי, כל זה היה לגמרי בדחקות נורא. בא ניסורים גדול, ניסור צור בגיל הרושם, הוא היה בצער, היה מצער המרות. בזכות הניסורים שבו בגיל הרושם, מחפש מזור ונפשו לגופו. וכל כך אני, שיום אחד בשבוע חוצה, מתוך דחות אוכלה של החלש, שבו היה נכת. ועושה הסכם עם אשתו, שיום אחד בשבוע אני צם, יום אחד בשבוע אל צם. את שלום בית, את דוגמת שלום בית, סולידריות. אז ככה זה היה כל שבוע, שיום אחד המגיד צם, יום אחד אשתו צם. בגלל הספירה לא היה להם פחותה לשלם לבלנית, שעמית רב ספירה, ושניהם צם. ככה היה אצלו המגיד. שהוא הרבי, זה אחרי שכבר רבי המגיד. הרבי מבקש להיות מוכח בליל הסדר, אומר לו המגיד שאין לו כוס בשבילו. לא יכול להזמין אותו, אין לו כוס. ומה הרבי עשה? היה לו כוס גם הוא היה, היה תמיד סך הכל. שם על הספסל. מה הוא עשה? לקחת כל שלום של חור, של תמיץ. ובדיעבד, להיות שזה מה יש, לקחת הכל שישה עשרה שלושה ימים במים, שלפי המחבר זה מספיק, של להוציא אותו מחמץ שיהיה אפשר להשתמש בו בפסח. ואז, בלי לשאול פעם, נכנס הבית של המגיד בדרצלי, ישבתי על השולחן עם שם מוזמנים, והמגיד לא יוצא. לא יוצא לעשה, עוד שעות, נחץ עוד. כתוב אחר כך, אבל אני כתב את הסיבור שלו, שצריך לאכול את האפיקון מפני חצה. אני לא יודעת את הסיפור הזה, הפרוב מאוד מהצעצום, מה אני לא יודעת מהכם, מה עושה? אז האף אלה יעשה חושבים, שאולי זה בגלל הכושר, הוא לא יעשה. אז הוא לקח את הכוס, וזה הרבק את החוצה, ואיך זרק את הכוס החוצה, אז המאגי נפלא. אחר כך הוא שאל את המאגי, הוא שאל אותו, ידעת שזה בגלל הקורס, אם הייתי יכול לומר, לסרק את הקורס. מגיד ענה לו, לא ידעתי מה זה, רק ראיתי שהעומד לפני הרמו, והוא כועס עליו. כשהרמו חושב שזה לא כמו המחת. יש לכך להחליל קורס, בטקסט. אבל אני עומד כאן, הוא כועס עליי, אני לא ידעתי מה אני כועס עליי. כל זמן שהוא כועס, אני לא יכול להתחיל לעסק. ברגע שזרק את הקורס, אז הוא התחיל לחייך. ברגע שהוא מחייך, אני יוצא לעסק. המאגיד איפה היה בפייס, זה כאן כן, דרך מיצה. המאגיד כל מיני, המאגיד בידו. אחר כך המאגיד מזה.
רוב ימיו, בגלל מעשה שהיה, בגלל מגיפה בעצם, אז הוא עבר לנו פה, ואנו ישראלנו, ואנו חצון כזאת. אבל רב זו שזה המעליות, הביא אותו לעבוד. ושאי תדעות לנוער. זה הקשר, כנראה שיש קשר מיוחד למגיד עם הרמון. זה יתעצם בדור שלנו. אם המגיד הוא לשום נגד, אז כנראה שיש לו עסק מיוחד מסתם. וכן, יש על זה הרבה הרבה סיבורים שלא נעתי. עכשיו אמרנו שהשור שזה נגד, יש פה שלושה עניינים. עניין אחד זה להגיד. זה הרובה, זה רובה לכם. דבר שני זה נגד, נגדי. שבעצם, הפעם הראשונה, כל הולך אחר הפתיחה, הפעם הראשונה שיש את השורש בתורה, השורש עם דימות א', איפה זה? איזה כנגדו פעמיים? שם זה נגד. איזה כנגדו, כמו שהאישה. היא כנגד, המשנה כדה ראשון. זה מעולים גם. יש משנה כדה טובים כמו שם. זה בדיוק מה שהמגיד רצה, רצה משנה כדה טובים, משנה כדה חסידים. לא כולם חסידים משנה. אלה שקוראים בעצמם חסידים, כמו שאמרנו קודם, אבל באמת הם מסנגדים. יש אלה שאולי חושבים שהם מסנגדים, באמת הם חסידים. בכל אופן, זה הדבר השני שיש בשורש הזה, נגד, וזו ההופעה הראשונה, אחרי פעמיים שכתוב בהתחלה, איזה כנגדו. אחר כך הפעם השלישית של השורש הזה, מי יגיד לך? המין הרץ, המים לנו במימיים, מי יגיד לך? וכבר מלשון מדת, מה העניין השלישי של השורש הזה בלשון הקודש? מגיד. מגיד זה הוא אומר, זה משהו. למה קוראים לו להגיד? באמת. כשיש מסבירים על זה שהוא מובן מעם, משכמו למעם, וכולם מסתכלים עליו, וכולם פונים אליו, וכל ענייניהם, ככה רדת מה. כלומר שכולם שמים אותו נגדם. יש מי שאומר שזה כמו בערבית, נגיד ונפיק, לשון המשכה, כמו שמעבירים בחסידות לגבי כל מגיד, שזה לשון המשכה. חשוב המילה גיד, זה שייך לברית. גם
מסנגד זה גיד על השם. והחוסי לא גם גיד, גיד קודש. חופי קודש. עכשיו, בעניין השלישי הזה, לשון נקי, יש פסוק במשלי, שופו כנגידים אדבר. מה זה נגידים אדבר? שימו, תשמעו חבר'ה, כנגידים אדבר, במה יש כאן מושבים. שימו, כנגידים אדבר, מה זה נגידים? דברים חשובים ונכבדים. אבל זה אומר שדברים חכמים זה חוכמות. מי שמדבר חוכמות, דברים חשובים ונכבדים, זה נקרא שמדבר נגידים. כשנגיד זה מישהו חשוב, שכולם מסתכלים עליו, נגד עיני כולם. מה נגיד? טוב זה אפשר להבין את הפירוש הכי מכוון בלי המסנגד, מסנגד בלי אותה. כמו שבאמת הוא מתנגד בקו, ובכל הארץ, העניין שלנו עכשיו, בדור שלנו, בכל הארץ יצא קו-בם. הקו שלנו צריך לצאת בכל הארץ. קו-בם, הקו שלהם, בכל הבבין, יד השם. אם אמרנו שהשמיים מסתכלים כל כזה על השם טוב, יקודו בעצמו, אז יקרא פשט, אחרי כל הלשונות, יום ליום, עומר וכולו, שכתוב קווה, המפשט הוא קו השמיים, זה חוזר להתאבה. בקצי דילון אידיהם של השמיים, השמש שם פועל בהם בשמיים, הכל חוזר השמיים מסתכלים כל כזה. זה לא רחם. שמה הפירוש המוכוון שמסנגד? מתנגד כמה אני חשוב ונפתן ובחר. ומתנגד, מתנגד ומתפאר. כתוב שנגיד זה חשוב ונפתן ובחר. הדבר הזה, המגיד שלנו, הוא שונא את זה, בפרטית פרטית צינה, הוא שונא את המתנגד הזה, שעושה מעצמו דבר חשוב ונכפל וככב. שהאחים הקדושים, הרב הרשמר, מניחו. הרב הרפיר ספר לעצמו, באו פעם ראשונה, ללבן עליו אמר, יש פה סעיר בעל ההילולה של היום. ביקשו ממנו שידביק אותם, ייתן להם דרך בעבודת השם. רק שנכנסו, הוא פנה להם, אמר להם, למה נסעתם מזה? לא חסר לכם שום אחר. יודעים בתורה, בתורת המקנה, בתורת המסתר, עובדים את השם, הם לא צריכים אותי. אמרו לו שבכל אופן, באנו לבקש דרך בעבודת השם. אמר להם כך, שאתם קמים חצות. הדבר הראשון, נותנים ידיים עם כל הכוונות שהאבי אחר. אחר כך אומרים ברכות, בבקשה. הולכים תיקון חצות עם כל הכוונות, לומדים בדבקות עצומה עד אור הבוקר. אחר כך תולדים עם כל הכוונות שהאבי אחר.
הרדים ושחס בפיקוד שער וחמור. אם אחרי כל זה עולה אדם אחד מכם שעשיתי איזה נחת רוח לתקומם והקודש פורך הוא לוקח את כל מה שעשיתם מהרגע שקמת את הצורך ועושה מזה לכל העבודה שאתה מכור וזורק את זה ואומר מתוכם עליו כמו שהוא אמרתי יותר טוב מה שאמרתי יותר שזה פעל מהשקט שלו ואמרו לו שבאמת לא היינו צריכים לנסוע היינו צריכים לזכור עליכם על הארץ יש שתי נקודות של החסידות, של הדורות הראשונים, של הערות החסידות, זה פרשן פה במאגי והאחרד. אברהם יצחק יעקב של החסידות. אין קוראים אבות אלא שלושה, אברהם יצחק יעקב, סדר, בשל החסידים. שתי הנקודות של עבודת השם יתפתח. לא לדבר עכשיו על אהבת ישראל ועוד יסודות של החסידות. עבודת השם שיקרה עבודת השם היא תפילה. בשתי מילים זה דבקות וביטול. לא נהיה כלי זה, לא נהיה דבקות כלי הביטול, ולא נהיה ביטול כלי הדבקות. הדבקות הוא כלי אור. נהיה בכל הכתר, ומה ניתן לדעת? דבקות זה אור הקט שמתקדם בנפש. ביטול זה ביטול הכלי. זה מצב של כלי מתוקן. ראשית הביטול בחוכמה אחרי הקט. תכלית הביטול זה במלכות. השם בחוכמה יסד הארץ, עם במסד ברכה. בחוכמה ביטול, ביטול במציאות, במלכות ביטול היש, כאשר המלכות יורדת למציאות התחתונה לנו. כאן ביטול אצלנו זה ביטול היש, ביטול העני. עכשיו גם אמר שם טוב וגם המאגיד וגם האחרד בשניהם יש את שני הצידים האלה, שתי הפעימות של דבקות וביטול. קודם כל נעשה באמת פשוט, הראשי דיבות של דבקות ביטול דוב, דוב בר, השם של המאגיד. וזה שנאת אני, היש הנפגע, זה ודאי כבר התחיל מאחר שם יש הרי תורות בקטע שם בכל אופן אצל הבר שם טוב העיקר זה דבקות והביטור נכלל בתוך הדבקות כמו שמר שורש הכלי
נכלל בתוך האור, והתאבותו לא התהוו הכלים. התלבשנו, הכלים עדיין בתוך האור. לכן הביטול זה עדיין בתוך הדבקות. הברשם טוב, תלמידי הברשם טוב, העבודה שלהם, התפילה שלהם הייתה תפילה שכולה אומרת את הברשם. הביטול נמצא שם, אבל לא בהתאבות. מה החידוש של המאגי? החידוש של המאגי זה שהוציא את הביטול מהדקות. כלומר שקיבלה את הכוונה, את תיקון הכלי. אז המאגי יש כבר שני עמודים, שני עמודים של עבודת הלב. גם דבקות וגם ביטול. מה לגבי ארטרן? שהמאגיל הסתבק ביום הזה, זמן שעצה לאחר מכן, כל התלמידים והחברה הקדיש של המאגיל כזו, זו השיחה, איך להמשיך את הדרך, איך להמשיך את הקהל, שיהיה לכל הארץ את הקרבה, כמו שבאמת זה הטקטיס, השליחות שלנו שלנו כבר חשבו על זה קודם, צריך לכל הארץ את הקרבה. הקרבם של הבעל שם טוב אמר, איך עושים את זה? אז כל אחד אמר משהו אחר, כל צדיק שבאים לצדיק הזה, באים לצדיק שלו, מה רואים לסוף? מה מתפעלים? מתפעלים מהדבקות של התפילה שלנו. שבאים אותו מתפלל לדבקות, זה מכניס ערעור תשובה, ורבים רבים חוזרים לתשובה, מתחילים לעבור את השם, כבר אפשר לצפות. רואים את הביטול, רואים את האורות, את הפרקים, כל אחד אמר משהו אחר. ארטלביץ' הוא היה צעיר מצעה. לכן אתה זכה להיות העזור. אז הוא התחנף בשני עמיתיו. להמעיט את האורות ולהרבות כלים. לעשות כלים להפצת החסידות. איך עושים כלים? שמרגישים את הביטול. נצרת רבי בחב"ד בקושי שומעים דבקות. לא שזה לא קיים, זה קיים ועוד איך קיים. כשלומדים את סדר האבדה, כמו שרב הילה מסביר את זה בביאור שלו, השעה היחד שם את הרבי, אז הוא מסביר שמתחילים את עבודת חב"ד להתחיל מהתבוננות. זה בינה שבבינה, עד שזוכים לדרהר הפנימי, זה קטר של הבינה, ואז עוברים להסתכלות, להסתכלה בעיקר הדמלכה, שזה כבר מוכין דאבא, זה חוכמה. ואחר כך מזה עולים לדבקות בקטר, כמו שאמרנו קודם, שדבקות זה קטר. רק אחרי שעולים לדבקות בכתר, אז יורדים להתפעלות בלב. אחר כך לא יום יביא העומר, לילה, גדלת, עבדה, במחות. זה סדר העומר. מתחילים מהאמצע, האמצע בבינה, לחלפן. בתוך האמצע ברוכה מתחילים, העיקר העבודה של חב"ד, זה האמצע של האמצע, שזה בינה של בינה, שזו עבודת היבואים. מכאן עולים לחוכמה, מחוכמה לכתר, מכתר יורדים לעמוד. על זה כתוב שזה בעתיקה הכי בטליה.
מהמידות יודעים להתייחס ולהתחבר עם המחלות, זו התחתית. זה הקו, זה הקו. רק מה זה היה? זה היה לומר שלא שאין דבקות, אבל יש דבקות. אבל האבות שפתה זו שונים דבקות, שדורשים להחסיד, תהיה בדבקות. מה דורשים? ביטול. החל מביטול הראש, לבטל את האני שלו. כל זאת אומרת, כשקרה פה שלושה שעות משלבים של ביקור, זה אבל שם תודה, העיקר לא ביקור. והביטור נכון לתות על ביקור. החיתו שלה במוצע מחבר שזה המקי, שהוציא את הביקור, ועשה לי הביקור עניין שלם בפני עצמו, לא שביטר על הביקור. ועכשיו מדברים איך הוא מדבר, מה ההבדל בין התורות של המאגי לבין התורות של הראשון? והתורות של הראשון זה תורות של דבקות. התורות של המאגי זה תורות של דבקות וגם של ביטול. מה זה אבל הגאולה האחרונה? זה כבר תורות של ביטול. והדבקות נמצאת בתוך הביטול. האור נמצא בתוך הביטול, הוא נכלל, קצת מסתתר אפילו. כן מסתתר, כן זה האור, השמיים מספים כבר קר. כמו שאני אומר עכשיו הסביר במאמר בעין בית, מה זה כבר קר? זה קר המים יאר לנו, קר זה אור. השמיים, אבל שם טוב מספרים, מה הוא מספר לנו כבר קר? זה האור של הביקור. את הפרמי זה כבר, אכן אתה כן מסתדר בתוך הביטו של הפנים. רק נסיים את הקטע הזה עם גמרי יפה. מתחיל את דבקות, אחר כך הדור השני זה דבקות פניך מטרור. והדור השלישי זה ביטו. כמו שבעצם מה יש? יש פעמיים דבקות איתו. דבקות פלוס ביטול הוא החצי מספר 5-5-5 זה החצי של 1-1-1-8 כלומר ששלושת השלבים שעכשיו הסברנו בגרמת יש מה יזכר על שבו כמה שלו. סידים מפרשים ששמע יסוד ושמע יסוד על שבו. כמו שבחזר לשמע יסוד סבא. שככה הבנים השבטים אמרו ליסוד סבא, שמע יסוד סבא, השם אלוקים על שבו. ותפסידים שמע ישראל זה יסוד השם טוב. השם אלוקים הזה אמרתי והחברה היא כאן יושב. השם אחד זה כבר החלב את האחור הזה. זה דבקות, ואחר כך דבקות ביצור, אין זה ביצור. וחיים וחיים. Hey nato Hi ya ye dai Thank you.
Bye, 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 bye
מתעדל, אוכי נדון מתעדל, יאי יאי ילדיי יאי יאי ילדיי, ימבם במבם ביי אוכי נדון, אדון ימתעדל